מגדולי המתמידים לעלייה להר הבית. יצחק במשך שנים, פעם בשבוע, יום רביעי בבוקר הבן אדם מתייצב, שלג, קור, חום, חמסין, לבד, קבוצה קטנה, קבוצה גדולה, והגיע בכוחות עצמו, לא שהגיע עם רכב או משהו כזה, הגיע מאזור בית חגי, יום רביעי בבוקר, 7:30, יצחק היה פה. הייתי לפעמים מגיע קצת יותר מאוחר, תמיד הייתי רואה אותו יורד מן ההר. יצחק באמת בהתמדה אדירה על הר הבית. יצחק 7 שנים עסק בההדרת הספר שלטי גיבורים על ענייני המקדש וקודשיו, יחד עם גדליה, השם ייתן לו חיים ארוכים, ייבדל לחיים ארוכים. ותחשבו, אדם ששנים ספורות לפני כן עלה מברית המועצות בלי יותר מדי רקע, עם מסירות ורצינות וכבוד גדול למה שכתוב, השתדל מאוד לדייק במילים לועזיות, לבדוק בדיוק איך הן נאמרות, שלא לשנות את כוונת המחבר, שיהיה במדויק כפי שהוא עשה. יצחק בחודשים האחרונים עלה בימי שלישי בבוקר, לא בימי רביעי. הוא נרצח ביום רביעי. ביום שלישי לפני כן, יום לפני כן הוא עלה. זאת אומרת, תחשבו כמה לכל אחד מאיתנו יש משימה שפעם בשבוע היא מעל לכל המשימות האחרות. מבחינת יצחק, לא רק במובן הטכני של המילה, המשימה הזאת של עלייה להר הבית, והר הבית והמקדש בכלליותו, היו באמת בראש מעייניו. זה היה החיים שלו. בזה הוא עשה, זה מה שהעסיק אותו. בזה הוא קם בבוקר, בזה הוא הראשון בערב. נמצא אגב בתוך הרכב שלו מחורר מירי, אחד הכרכים של הספרים של שבתאי בן דוב, שיהודה ציון האדיר אותם, ושם עוסקים הרבה מאוד בנושא של מקדש וקודשיו, עם הרבה מאוד קווים והערות שיצחק הוסיף שם. כי הנושא הזה הוא חי אותו, הוא נשם אותו, זה היה החיים שלו. כל מה שמסביב היה רק רקע, היה תפאורה. להתפרנס, לאכול, זה הדברים שנצרכו לצורך העניין. אבל בזה הוא עסק, על זה הוא חלם. ובאמת אני חושב שאין הרבה אנשים שהגיעו לדרגה כזאת של מסירות, של התמסרות, של אחריות, של התמדה, של לחיות חיי גאולה בפועל, בחיים היומיומיים, עד כדי המדרגה שהוא הגיע אליה. באמת אנחנו כל כך כואבים את לקחו מאיתנו בנסיבות האלה. ועשרות פעמים יצא לנו ככה גם להיות בהר, תמיד הוא היה שואל, תמיד היה מאיר, תמיד היה מוסיף, ובאמת כל דבר שהוא למד זכר אותו, הבין אותו, חקר אותו היטב ככה בעומק, בהרבה אחריות, בהרבה רצינות. באמת שהייתי נשמתו צורה בצורה החיים. אני רק אזכיר מה? לא שמעתי. רוח עדיין, כן. אני רק רוצה להזכיר נקודה אחרונה, דיברנו קצת על גמילות חסדים, דיברנו קצת על עבודה כמובן. הממד של התורה שאצלנו מתקשר יותר לשמחת תורה, שלפחות לפי חלק מן הדעות הוא ממד מאוד מאוד מרכזי במקדש. אם נסתכל כרגע, אנחנו מסתכלים כרגע ממערב, כן? החלק המערבי, זאת אומרת, מתחת לכיפה, רואים כרגע את השער המערבי לכיפה, אבל מתחתיו נמצאת אבן השתייה. אני מזכיר, יש דעות שונות בין הראשונים, היכן היה המקום עצמו, האם במערב של קודש הקודשים, כך דעת הרמב"ם, האם במרכז קודש הקודשים, האם במזרח של קודש הקודשים, אבל איך שלא יהיה באזור הזה הפנימי, כמה זה מאלף כולנו מכירים את הזוהר שהסתכל באורייתא וברא עלמא, שכתוב הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, שהמקום הפיזי שבו מונח ספר התורה זה המקום שחז"ל מזהים אותו כמקום בריאת העולם. כמה זה מאלף הדבר הזה, שהמקום הזה הוא המקום של הבריאה, שבמקום הזה נמצא ספר תורה ממש, כן? שהתוכנית של העולם נמצאת בנקודת הבריאה, על כל מה שמשתמע מזה. אני מזכיר לכם, אמנם אנחנו לא בשנת שמיטה, אבל במוצאי שנת שמיטה, ביום טוב האחרון, כן? מצוות הקהל, שעל פי הרמב"ם ורוב הראשונים, זה חידוש מעמד הר סיני במקדש פעם ב7 שנים. אחרי ששנה שלמה למדו תורה ולא עבדו, יש סיכום, אנשים, נשים וטף, כולם מגיעים למעלה כדי, והמלך קורא בספר התורה. זה באותה תפיסה שהראשונים מבינים שמעמד הר סיני הוא התחלת המקדש והמשכו הוא המשכן.
כל המדרש הנפלא הזה שאומר שמשל למלך שהייתה לו בת יחידה והבת נישאה, והוא לא יכול להגיד לה שהיא לא תלך עם האהוב שלה. מצד שני הוא לא יכול להיפרד ממנה. וככה המדרש אומר על היחס בין הקדוש ברוך הוא לתורה. הקדוש ברוך הוא כביכול, יש משהו שהוא לא יכול לעשות אותו בעולם, זה להיפרד מן התורה. ולכן הוא אומר, קיטון אחד עשו לי והדור ביניכם. תעשו לי חדרון קטן שאני אוכל להיות שם. מה זה שאני אוכל להיות שם? שהתורה תהיה שם, ואם התורה נמצאת שם, גם אני נמצא שם. שכביכול, אנחנו עכשיו ערב שמחת תורה, כביכול, כן? אדם שלומד תורה בוודאי נמצא עם הקדוש ברוך הוא, כביכול, כי אי אפשר כביכול להפריד בין יוצר התורה לבין התורה עצמה. זה דבר אחד. ככה המדרש בעצם מתבטא. רב אריה תמיד מאיר, רב אריה, אתה רוצה... איפה רב אריה? אתה רוצה בכל אופן להציג את הצד השני של שהתורה לא קשורה למקדש, שהתורה איתך... תגיד. רב אריה תמיד רוצה להציג תפיסה שונה ממה שהצגתי עכשיו. בבקשה, רב אריה. דווקא פה אתה רוצה... איפה שאתה רוצה. אני רק רוצה לציין שהיה... בית המקדש השני נבנה בציפייה גדולה מאוד. אחרי... היינו כחולמים שבאנו, עם ישראל בא מבבל, עלה ארצה, ציפיות גדולות מאוד, ובעידודם של חגי וזכריה, כאן נבנה הבית השני. ואז אנחנו רוצים שבכל זאת הבית לא מילא את תפקידו. וכשעזרא הסופר עולה ארצה, אז הוא מוצא מקדש, אבל מוצא עם בשלבים מתקדמים של התבוללות. והתיקון של הדבר הזה היה לא פה בהר הבית, אלא התיקון היה קצת יותר למטה, בעיר דוד, אשר שם קרא עזרא בפני העם את התורה. ועל ידי כך מה שהוא בעצם עשה, זה הוא פתח אפיק חדש לעבודת השם. לא במקום המקדש, אלא משהו שיחזק את הקשר למקדש וייתן למקדש להצליח. כי המקדש ללא האפיק השני, כשהתורה נשארת רק בידי הכהנים וחלק קטן מהעם, ואיננו התורה של הציבור כולו, אז המקדש איננו יכול למלא את תפקידו. וכך אני רוצה להציע שזאת הייתה תרומתו הגדולה של עזרא, דווקא למטה, לא על הר הבית, כדי להראות שיש עוד דרך לעבודת השם, ושניהם ביחד הם שיביאו בסופו של דבר לעבודת השם המושלמת. כונן בית מקדשך על מכונו.
ושם נשיר